הקהל לא מוכן. הקהל לא מוכן. בוא נעשה את זה עוד פעם. 3, 2, 1. עכשיו הם מוכנים. עכשיו הם מוכנים. עכשיו הם מוכנים, הנה מלר מגיע בשעתה. בשעתה של נינט. גבירותיי ורבותיי, בשלישי לדצמבר, החל מהשלישי בדצמבר תוכלו לראות אותה על מסכי הקולנוע בסרט קירות. ובתשיעי לדצמבר תוכלו לראות אותה בהופעת הבכורה של אלבומה החדש קומוניקטיבי בברבי. והערב תוכלו לראות ולשמוע אותה כאן באולפן ליגת האלופות. קבלו בבקשה את נינט העת. ציטוט מאבשלום של שלום ואריק, יש פה, יש את הנגיעה. אוקיי. לא חשב, אבל קבל, כאילו, בואו. כן, הקשר טוב. אבי מלר, פרשן המוזיקה שלנו. אל תליבי אותו כי הוא יתאר את השיר הבא, אז... אוקיי, אבל תשמעי, הבטחנו, אמרו רוק אנד רול וזה, כיסוחים, עניינים, דיסטורשן, איפה זה יבוא? זה יבוא. עכשיו. עכשיו זה יבוא. כן. עכשיו זה יבוא, מצוין. אז לפני, כל זמן שאנחנו בווליום עוד שאפשר לדבר, תציגי לי את החברים הנכבדים. אז ככה, כבוד גדול בשבילי שהם כאן איתי, זה יאקי. זה ברק. ברק. זה מרק. ברוך. הנה! וזאת מאיה. מאיה!
כן, כן, ופעם, יש לה אפקטים לצ'לו, זה נורא מרשים. יש לה אפקטים טורפים. יש דיסטורשן על הצ'לו? יש כל מיני דברים. תני דוגמית. זהו, זה אהבתי, אהבתי. עכשיו אנחנו, אבל עכשיו אנחנו עושים קאבר. לא, זה לא קאבר. למען האמת, זה שיר של, שג'ף בקלי כתב את המילים וחלק מהלחן. וכתב את הלחן גרי לוקאס, שבעצם החליט לתת לי אותו לאלבום באנגלית. זאת אומרת, זה בעצם...